אלן, אז נדבר על הלבשה. מה זאת בעצם הלבשה? הלבשה, מתייחסים לזה רק בתנועה של התודעה, במחשבה. הלבשה זה להלביש תכונות על חפץ שלחפץ אין. לדוגמה, אני קונה מכונית ואני מאושר. אז הלבשתי אושר על החפץ. רק לחפץ עצמו, לאוטו, אין אושר. עכשיו גונבים את האוטו ואני עצוב או אומלל. אז הלבשתי עצבות ואומללות על החפץ שלחפץ אין. אז הלבשה, אני מלביש תכונות על החפץ שלחפץ בכלל אין את התכונות האלה. כי החתיכת פח או הפלדה וכל הגומיות והפלסטיקים, אין להם לא אושר ולא עצב. אני בעצם הלבשתי את התכונות האלה. עכשיו אני יכול גם להלביש תכונות של תיאור. זה יפה, זה מכוער, זה גם הלבשה. אני יכול להלביש בעצם צבעים על החפצים, ואני מלביש שמות על החפצים של העולם. כיסא, שולחן, זה בעצם הלבשה של שם על חפץ. עכשיו בעצם לחפץ עצמו אין שם, אני זה שמלביש אותו. אז הלבשה, אני מלביש שמות או תכונות על החפצים שלחפצים אין. מי מלביש את זה? המחשבה הראשונה, אני. היא מלבישה את עצמה על הגוף, ואז היא חושבת והיא מאמינה שהיא גוף פיזי, למרות שהמחשבה אני היא לעולם לא גוף פיזי, היא בעצם מחשבה מופשטת שלא נתפסת על ידי חמשת החושים. תודה על ההקשבה.